פרק י' נקטה נפשי בחיי, אעזבה עלי שיחי, אדברה במר נפשי. אומר אל אלוה, אל תרשיעני, הודיעני על מה תריבני. הטוב לך כי תעשוק, כי תמאס יגיע כפיך, ועל עצת רשעים הופעת. העיני בשר לך, אם כראות אנוש תראה, הכימי אנוש ימיך, אם שנותיך כי מגבר, כי תבקש לעווני ולחטאתי תדרוש, על דעתך כי לא ארשע, ואין מידך מציל, ידיך עיצבוני ויעשוני, יחד סביב ותבלעני. זכור נא כי כחומר עשיתני, ואל עפר תשיבני. הלוך חלב תטיחני, וחג גבינה תקפיאני. עור ובשר תלבישני, ובעצמות וגידים תשוחחני. חיים וחסד עשית עמדי, ופקודתך שמרה רוחי. ואלה צפנת בלבביך, ידעתי כי זאת עמך. אם חטאתי ושמרתני, ומעווני לא תנקני. אם רשעתי, אללי לי, וצדקתי, לא אשא ראשי, שבע קלון וראה עוני. ויגאה כשחל תצודני, ותשוב תתפלה בי. תחדש עדיך נגדי, ותרב כעסך עמדי, חליפות וצבא עמי. ולמה מרחם הוצאתני, אגבע ועין לא תראני, כאשר לא הייתי אהיה, מבטן לקבר ובל. הלא מעט ימי וחדל, ושית ממני ואבליגה מעט. בטרם אלך ולא אשוב, אל ארץ חושך וצל מוות, ארץ עפתה כמו אופל, צל מוות ולא סדרים, ותופע כמו אופל.